כשפיני גרשון יצא אחר הצהריים מהמשרד של שמעון מזרחי, מה שהיה תלוי באוויר בימים האחרונים יצא לפועל. גרשון הודח מתפקידו ולא יאמן בשנה הבאה את מכבי תל אביב. מה הלאה? גם נוסח הודעת המועדון לא פיזרה את הערפל, בעיקר הפסקה הבאה. פיני יעמיד עצמו לרשות המועדון בתפקיד שיוגדר בקרוב. אבל בשורה התחתונה פיני הוזז החוצה, ולא ברור איזה סוג של תפקיד ואם בכלל הוא ימלא במערכת. זהו, גלבוע גליל אלופה, גלבוע גליל אלופה, רעידת אדמה בכדורסל, רעידת אדמה בספורט הישראלי. חשוב להבהיר, למרות איבוד התואר, הדיונים על עתידו של גרשון החלו עוד קודם. בהנהלת הקבוצה הדגישו שוב ושוב, הפרידה נבעה מהתנהלות המאמן. הנורה האדומה הראשונה נדלקה כבר במדיסון סקוור גארדן. גרשון הורחק, אבל סירב להתפנות במשך דקות ארוכות מהפרקט. גרשון המשיך לראות לכל הכיוונים כל הדרך לפיינל 4, כולל הצהרה שהנמיכה ציפיות בשיא העונה. אנחנו לא קבוצה לפיינל 4, יש קבוצות טובות מאיתנו. רוצים להיות גם ביום חמישי, לבוא מחר ולנסות לנצח. אנחנו יכולים לבוא? כן, 80 שקל כרטיס. הכינוח היה משחק הכיסאות. זה הצעה של מכבי, זה לא סל, פה אני יכול להחליט, זה לא הספסל. הספסל לא יכולתי להחליט. לפחות פה אני יכול להחליט איפה אני יכול לשבת, לא? אם תדבר פה כמוהו, גם לך אני לא נכנס את היד. התוצאה הסופית של האירועים האלה מגיעה שבוע וחצי אחרי אובדן האליפות, שנה וחצי אחרי שנחת בנתב"ג כמשיח, פיני גרשון מסיים את הקדנציה השלישית שלו במכבי תל אביב.